אני תמיד דולב באיכות הסביבה. אין יום שאני לא דולב באיכות הסביבה. גם צ'אבי דולב באיכות הסביבה. תירגע, צ'אבי, תירגע. הוא דולב. אני אומר לך, הוא דולב, די, נו. אחי, אתה דולב באיכות הסביבה? תבין, הוא משילנו, הכל טוב. שנייה, אני מגיע. רגע, אני מגיע. דולב באיכות הסביבה. אומייגאד. מהר, צ'אבי. נראה לי דלבנו מספיק, לא? אוי, לא, מה זה? יאו, איך נמאס לי לדלוב! די כבר, דולב, די. די, דולב, די. די, נו, די. אני נוסע לדולב, לבקש ממנו שדי כבר. עכשיו, למה אני אוהב את סוף היום? נגמר, צריך לנוח. מספיק לדלוב.